שהגיעו להר הבית מבעוד מועד פתחו באש מטווח קצר מתוך הר הבית לעברך ולעבר חבריך. כהרגלך היית הראשון שרץ לעבר מקור הירי, ולדאבון ליבנו כך מצאת את מותך בראש מורם, אתה ותמיד שנה פקודך. אני מנצל במה זו כדי לקרוא לכל ההנהגות של כל הציבורים, הקהילות והעדות שלא להיגרר אחר פרובוקציה זו, לא לאפשר שום אידיאולוגיה חיצונית של שום תנועה או ארגון להפר את השקט בחברה הישראלית. היילה יקר לנו מאוד. לצערי לא זכיתי להכיר אותך באופן אישי, אבל מכל קרוביך ומכל חבריך שמענו שהיית איש אהוב, הלב נחמץ ונשבר, אבל אנשים חזקים אנחנו ואנשים חזקים אתם. המשמע יחטף את נשקו, אכתב שט. רב סמל מתקדם הייל שטיבי אשר נפל בקרב עם מחבלים פני עוולה בהר הבית, יהי זכרו ברוך לעד. ايش؟ ايش؟